מה נשמע דודי ונריה? איך אני נתקוע פה? בוא אני אראה לך משהו טוב, תמשיך ישר. היינו שם. בדרך. מה נריה? תעלה למעלה. אה? נמצא איך לעלות. אני מחכה שיהיה לי מקום לבוא מהר יותר, לא רוצה להתעקע אחריו. כאילו, אני מקווה שאני אצליח. הופ, שואן על הגלגל שלי. עכשיו תברח ימינה מהסלע הזה. כן, שהוא לא יזרוק אותך לסלע, תברח מצד ימין שלו. אני מחזיק אותך. מחזיק אותך, אתה עליי. ברחת לאותו מקום. סע ימינה, תמשיך ישר ואז ימינה. ישר, תעלה איזה קיר. ממש
הופה, עכשיו עלית טוב. עכשיו עלית טוב. יפה. המתקן שלי. המתקן שלי.